חביב אדוני, אתם ישבתם ימים על המדוכה, גם לילות ארוכים. אתה יכול לומר שאתה שלם עם ההחלטה אליה הגעתם? ההחלטה היא בוודאי הייתה מאוד קשה לקבל אותה, אבל ברגע שאתה רק אני, ורק עליית המדינה, מדובר על חברינו ועליי, ברגע שההחלטה מתקבל. ואתה מעריך שחילוקי הדעות בתוך הצוות יבואו לידי ביטוי בדוח מסכם? אתה יודע, אני מציע שנמתין לו בעוד שעה, שעתיים, והכל יתברר. תודה רבה, שאני אגיד לסטאפ למינים. תת לסאונד. אדוני השר, שלום לך, מה היא הרגשתך ביום הזה? כמעט כל מה שאני אומר. את היתר אני אומר לך, שאני אגיד לך. שלום אדוני, איך אתה מרגיש? תודה, בסדר. אתה מרגיש קצת?